זה שוקו, הוא גורון בן 5 חודשים, מקסים, חמוד, מת על משחקים, אוהב להשתולל פה בחצר, לרוץ, הוא מסתדר מצוין עם כלבים, כלבים אחרים, הוא משחק איתם. הוא כלב שיגדל עוד, הוא יהיה גדול ממדים. מחפש בית, הוא עדיין צריך חינוך והוא צריך מישהו שיוציא איתו אנרגיות, אז תבואו לאמץ אותו.